והניצן נפתח והופך לפרח יפהפה מחוץ ובפנים. חכמה, חרוצה, כולך נתינה, טוב לב ואהבת אדם. ואת כל הטוב הזה, אמיר, את היקרה לי מכל, מפקידה אני היום בידיך. שמור לי עליה ועליכם. עמרם שלי, אתה עמוד התווך שלי, היציבות שלי, והאדם שאני יכולה לסמוך עליו יותר מכל. אתה יודע תמיד לראות את הטוב שבי ולהעיר ולהזכיר לי שאני טובה וחשובה. זאת שתמיד יודעת לעלות חיוך על הפנים של מי שסביבה, מצחיקה, משתתה, עושה מה שבראש שלה ומריפה אהבה על כולם. מלא בתודה והערכה על זה שהחיים של שנינו התמזגו, ושזכיתי במלאך בדמות ניצן. אני אוהב אותך. ברגע הזה אני מתחייבת בפניך להמשיך לעמוד לצדך ברגעים הפשוטים והגדולים, העצובים והשמחים, ומבטיחה להיות בשבילך לפחות כמו שאתה בשבילי. אני מצפה לרגעים הבאים שיבואו עלינו לטובה ולהקים איתך את המשפחה שלנו. אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.